אחד התחומים שבהם אנחנו עוסקים הרבה במכון שטראוס עמיאל הוא פיתוח מנהיגות. כל שליח וכל שליחה הם מנהיגים. בבית הספר, בית הכנסת, בקהילה או בקמפוס. בשבת הקרובה נקרא גם על חילופי ההנהגה של משה רבנו. משה מבקש מהקדוש ברוך הוא להתחיל ולדאוג גם ליום שאחרי. הוא משתמש בפסוק המפורסם, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה הדעת השם כצון אשר אין להם רואה. לא מזמן היינו יחד עם קבוצת שטראוס עמיאל בשבת בכפר עציון, מה שהזכיר לנו את דמותו המיוחדת של חנן פורת זיכרונו לברכה. חנן קורא את הפסוקים האלו ורואה מהם שלושה דברים חשובים שאותם צריך ללמוד המנהיג. הדבר הראשון, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. דוגמה אישית, המנהיג חייב להיות חלק מהעם. הדבר השני, אשר יוציאם ואשר יביאם. המנהיג חייב להיות יחד עם האנשים שאותם הוא מנהיג. אי אפשר לרוץ מהר מדי ואי אפשר לעלות גבוע מדי. אם העם לא איתך, אם הקהילה לא איתך, ההנהגה לקויה. והדבר השלישי, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. תכונות האופי, ההשכלה וקורות החיים חשובים מאוד. אבל בלי תכונות הנפש החשובות, בלי התכונות המוסריות שמאפיינות גם את הרואה, אין למנהיג או למנהיגה יכולת להצליח בתפקיד שלהם. אז מדמותו של חנן, מדמותו של משה רבנו ומדמותו של יהושע בן נון, אנחנו לומדים את שלושת הדברים החשובים האלו כדי להיות מנהיגים מוצלחים בעזרת השם, גם בקהילות ובתפקידי השליחות שלנו. תודה רבה ושבת שלום.